הייתם רוצים שהעולם יפגוש את המוזיקה שלכם על הבמה בלייב? הרי כבר למדתם לנגן על הכלי שלכם, סיימתם את הלימודים במכללה, הפקתם את השיר שלכם ואולי כבר הוצאתם אלבום ראשון או שאתם בדרך לשם. ועכשיו, מה? זה הזמן לקחת את המוזיקה שלכם מהאולפן לבמה, כי שם הקסם האמיתי קורה. אני עוזרת לאמנים כמוכם ליצור מופע לייב של המוזיקה שלכם יחד עם הכלים שלכם דרך התוכנה אבלטון. ויש לי קורס שלם שמתעסק רק בזה. קורס יצירת מופע לייב באבלטון. במשך 11 מפגשים קבוצתיים בזום ועוד מפגש אחד אישי אחד על אחד, אנחנו נלמד ונעמיק בנושא שכמעט אף אחד לא מדבר עליו. קורס יצירת מופע לייב באבלטון. אנחנו נלמד להשתמש עם הלופר של אבלטון, לעבוד עם סטמזים, לעשות לייב גם בסשן ויו, גם בארנג'מנט, ליצור אפקט טרק, לעשות קטעים של אימפרוביזציה וקטעים שהם יותר טייט, ובעיקר ליצור את מופע הלייב הראשון שלכם. אז אם אתם מרגישים שאתם מוכנים ללמוד את הנושא הכי מרתק וליצור מופע לייב מגניב שכל פסטיבל ירצה אותו ולעלות בכמה רמות למעלה, זה הזמן שלכם. תלחצו על הכפתור כאן למטה ובואו נדבר על זה.